אנחנו נמצאים בצורה בטוחה ולא מפוחדת ולא חוששת בחבל ארץ שהוא שלנו. כי זה מה שכתוב בתנ"ך, שם זה התחיל. ומבחינתי הניצחון הוא שלא עוד נתנצל ולא עוד נפחד, ונוכל לגור בביטחון מלא בכל חלק וחלק בארץ שלנו. בגלל שהמלחמה הזאת התחילה בעזה, אני גם מאמינה שכשנגור שם ויש שם ביטחון מלא והתיישבות יהודית, אז גם זה ייפתח בכל הארץ. להתחיל לקחת את האחריות לידיים ולהעיז לומר, להעיז לרצות. כשאברהם אבינו הסתובב ככה בין הנחלות והלך בארץ ישראל, בעצם ההליכה שלו הוא בעצם כבש את הארץ לבניו, לצאצאיו שאלו אנחנו. אז כשהוא הגיע באמת לעזה, לנחל גרר, איפה שהיה הנובה, שם היה את אבימלך מלך גרר, שאמר לו בוא נעשה ברית בינינו. וכבר שם אברהם אבינו זיהה, ככה הרשב"ם אומר, זיהה את המקום הזה כמקום שכדי להיות בו צריך עוז. מה המשמעות לזה? שעם ישראל נמצא בארץ ישראל, זה לא עם ככל העמים וזה לא ארץ ככל הארצות, ושם אברהם אבינו ראה את הנקודה הזאת של העזות, עוז השם, עזה זה עוז השם, שאת העזות שצריכה להיות לצאצאים, והוא באמת ככה אמר טוב בוא נעשה ברית. ועל זה באמת הרשב"ם אומר שאברהם קיבל נבואה שעל זה יהיו מלחמות לצאצאים שלו, מלחמות עקובות מדם מהאזור הזה, ובאמת חווינו את זה על בשרנו מה שנקרא. ההיסטוריה משם מתחילה, וכל פעם שהגענו ככה לשבט יהודה בימי יהושע בן נון, שבט יהודה כבש את העיר עזה ובנותיה, אבל נשארו קצת פלישתים שהם בכלל, פלישתים הם אנשים שפלשו, זה השם שלהם, הם הגיעו מכפתורים בכלל, זה בכלל לא, זה לא ארץ, זה לא עם, זה אנשים שפלשו למקום לא להם, והם עזים מאוד, אבל בעזות ההפוכה של העזות שיש לעם ישראל, שצריכה להיות לעם ישראל כדי להתגורר במקום הזה, וגרמו לנו לסגת כל פעם, ולפני 20 שנה יצא מזה הרבה דם, וכדי לחזור להיות שם, אנחנו צריכים לבוא מקומה, ככה אני מאמינה ורואה, צריכים לבוא מקומה, שמאמינה בזכות שזו שלנו, ולא רק מהחוק הבינלאומי, אלא גם במקום הבסיסי של זה, של למה אנחנו פה, ולא רק כי אנחנו נרדפים ובורחים מתאי הגזים, אלא כי יש לנו אחריות גם לעצמנו וגם לעולם כולו. ואני חושבת שנהיה בעוז הזה, בעוז השם הזה, שלא סתם אנחנו פה, אז נוכל ככה להתגורר שם בביטחון מלא שיביא שלום לעולם כולו. בימי שלמה המלך היה שלום עולמי, וזה אלו היו הימים היחידים שגם עזה, כל חבל עזה הייתה בשלטון יהודי, כלכלי, מדיני, צבאי, אלו היו הימים היחידים. אז כבר אז אנחנו מבינים שהשלום האמיתי יגיע אחרי שיהיה לנו את העוז להביא את האמת שלנו.